קצת תמונות. שמה מסדימים? שתראה הסוכר? אתה נשאר כאילו כמו חד הרגיל? כן. שמה רק תמונות על הקיר כאילו? כן, ולמעלה שכח. אני עוזר לך בעבודה. ברוך השם, ברוך השם. פעם היה לי דירת גן, אז היה בגינה צריך היה לבנות את הסוכר. זה הסיפור, אה? סיפור, ושיהיה 37 טווחים, והכל עוד 37, כאילו לפי... איך אתה? ועליך אין עושה את זה? כן. במודד שהכל יהיה בדיוק, ו... אז אתם שמים קישוטים של סוכר? כאילו, על הגג אתם שמים? גג של הזה, של סכך. שמים על הסכך קישוטים? כן, יש את המקלות, על המקלות וגם על הקיר, על הקירות. את צריכה להכניס שם שולחן וכיסאות? יש לי שולחן מתקפל וכיסאות רגילות. אבל רק גברים נכנסים, נשים כבר לא נכנסים. הלו? אז יוצא חצי שולחן. בסוכר וחצי? כן, אז כל הקיר ובדדים יושבים גברים ואנחנו בצד ה... יש הרבה גברים? הרבה אורחים? אצלי שלושה ילדים, בנים ועוד בעלי, וכבר ארבע, ואורח או שתיים, זה חמש כאילו. אז חבר'ה שאנשים נכנסים נורמלי? בשחק. וצד שני כבר... אנחנו נשים, אני עם בנות. ואחרי זה אתם מוציאים את זה ויושבים בסוכר? כן. מכניסים מיטות מתקפלות? זה חדר ילדים, יש להם כבר מיטות כבר. רק מוזיזים שולחן, מקפלים שולחן ומיטות נכנסות. ואת הנרות את לא יכולה להדליק שם? נרות אין מקום. באמת שאין, אין. כי השולחן שמתקפל פה הוא צר, וכל הצלחות גדולות. את לא משתמשת חד פעמית? חד פעמית. פה למטה את קונה בחנות? כן. ללכת, להזיע, מקום אחר, לבכור. כן, הם יותר יקרים מנקי עשר מחנות השניים? הם יקרים, כן. הם יקרים? ואיזה דברים שיש להם ואין לאחרים? חודרניות. הן גודלות לבפנים, איך זה? נהיה ארוך קשה מה לעמוד, אה? כי את צריכה חומר לבלות שאת לא משתמשת. אז זה מתחיל עם ארוך קשה, אני חושבת. ופשוט ארוך קשה חודר לבפנים. לא? נהיה כבר איזה חוד, שתמחת. איך הן יוצאות לבלות? לא כמו אור קשה? מה? איזה חומר זה לבלות? אור קשה כזה? חומר לבלות, ממש. אבל ממה עשוי היבלת? מאור קשה, יבש.
אז הבת שלך הגיעה עד הסוכות? הבת שלי הגיעה מלפני ראש השנה, אחרי הברית, הלכה שלושה ימים ימים, בשבת שעברה בית, גם שישה שעברה היא באה אליי. קודם היא באה אליי אחרי בית חולים. הייתה לי שבת לפני שבועיים, שבת שעברה יצא מהם לילד, יום שישי, באה אליי. אז היו כבר ילדים גם, בעלה באה עם הילדים הגדולים. גדולים, הגדולה בת חמש, כן? עכשיו בלי הנרה ארבע ילדים, אני לא יודעת חמש. בלי הנרה. וזהו, והם נשארים עד החסות. אבל ליום כיפור אני נוסעת לרחובת לאבא שלי. הורים שלי. חג אחד אני רוצה להיות גם שם. יום כיפור הכי קל לעזור את בעלי, בגלל שאת לא אוכלים במילה. צריך לכן ארוך. זה יום כיפור אני שם. אז היא נוסעת לביתה, היא גרה ברחוב. אבל היא חוזרת חזרה איתי לסוכות. שבת. בין האצבע הזו לזו גם יש בן זוג. עכשיו, תסתכלי שם. כן, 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 בן זוג. עכשיו, את לא רואה בן? עכשיו תמיד יש לי בן. את לא רואה שם משהו? אני לא בנת. אני רציתי להוריד אותו ביד. מתי מוזיזים שעון? הסתכלתי. אחרי החגים, לא? משהו ב-15 לנובמבר, אוקטובר. משהו. אוקטובר אנחנו עכשיו. היום עוד ספטמבר. היום עוד ספטמבר? עוד לא היה עשרים? היום 29. אני הולכת עם התאריך היהודי, לא עגול. ראית את הבשר הזה שגודל שם באצבע הקטנה? מה הדבר הזה? מה זה הבשר הזה? את יכולה... אם זה מפריע, הולכים לחירוק ויכול לחתוך לך. ומה זה קורה? אני חושבת, זה מנעליים. אז ככה גודל בשר? לא מספיק אור קשה, גם בשר? לא, זה רק לשאף נשאר. יש, הורדתי, זה נשאר רק שאף. אגב, זה הורדתי כבר פעם.
כן, מההתחלה. בסיבוב הראשון. אין האצבעות אחרות אין יבלות? לא. רק הקטנה? לא, בדקתי. תוכל את זה לכולם? Is the key, no?
רוצה לגזור את ציפורניים. מה? על איזה ציפורניים? כל הציפורניים. אני הייתי מורידה אותם עד אפס. כולם? ממש... יש מצב, יקרים אחרי זה שיגדל חודם? הייתי רק קירים ככה וככה. לא. למה? אני יותר קורא. לא גוזרת אותם כמו תמיד? עברתי, אבל אני יכולה יותר קטן, כשארתבי להרגיש. זה שונה, היא לא גזורה מיודם.